כן, חזרנו, תודה שאתם איתנו. עכשיו אנחנו בפאנל הנדל"ן שלנו, ואיתי נמצאים כאן באולפן משה גרין, שהוא פעיל חברתי בתחום הנדל"ן. שלום משה. שלום, מה שלומך? צהריים טובים, תודה שאתה איתנו. תודה. ובוריס קפלן, שמלווה משקיעים בתחום הנדל"ן, נכון? נכון, ספציפית בדירות חדשות. ספציפית בדירות חדשות. אוקיי, בואו נפתח, נדבר. רשות מקרקעי ישראל, שאחראית על 93% מהקרקעות במדינה, עומדת במרכז ביקורת חריפה מצד משקיעים ויזמים ב-2026. חוסר הוודאות הניהולי והכאוס הארגוני בגוף מעכב השקעות, פוגע ביכולת לבנות ומקשה על שיקום אזורים בדרום ובצפון. אבל השאלה נשאלת היא, האם בכלל הרשות מקרקעי ישראל היא עדיין רלוונטית? כן, משה. אז תן לי תשובה, רלוונטית או לא רלוונטית? ממש לא רלוונטית. זה דבר שהיה אולי מתאים לשנות ה-60, כאשר צריכים לשמור על קרקעות המדינה, לכן הוקמה הרשות הזו, והיום זה בכלל לא רלוונטי, זה כבר לא רלוונטי מאז פסק דין קעדאן, שבא ואומר שהקרקע הזאת היא שווה לכל אזרחיה. העניין שבוא נגיד גם את זה אם היינו מקבלים, אז זה היה טוב, אבל אנחנו מדברים פה רשות שהיא כל כך מושחתת לכאורה, שבאמת מאוד, מאוד, מאוד. לכאורה לא מנקה. בסדר, לא מנקה, אבל אני רוצה לעדן פשוט את העניין. זה כשאתה מעדן, אוקיי. שאני מעדן. מה זה מושחתת? מושחתת זאת אומרת שבוא נגיד שאם אתה מקורב, אז אתה מקבל את הקרקעות הטובות, ואולי גם במחירים טובים. כי יש שם בתוכו כל מיני ועדות, ותן לי ותן לך, ושמור לי ושמור לך. זה מיותר. הקרקע הזאת זה משאב לאומי. כן, אבל אתה לא יכול להגיד שהיא מושחתת. בוא, לא. מושחתת זה אומר שמישהו עושה שחיתות בשביל ליהנות מדברים. ואם אין תימוכין, אנחנו לא יכולים להגיד את זה. נכון, אבל אני הגשתי גם תלונה במשטרה, לפחות על קרקע, שעברה בלי מכרז ב-42 מיליון, ואחרי שנה נמכרה ב-142 מיליון. אז אני יודע מה אני מדבר, אני לא חושש מהם, אני מתמודד מולם, גם כעורך דין. אני חושב שהגיע הזמן לפרק את הדבר הזה, לתת מה שנקרא את המשאב הלאומי הזה. ואין פה פוליטיקה, אבל אני כבר מתעסק עם זה כמעט 30 שנה, ואני גם הקמתי ועשיתי את אחד היישובים הכי נחשקים בארץ, ואני לא חושב ש250 מטר או 500 מטר צריכים להגיע למחיר של 3 מיליון שקל. בו בזמן שבשנת 1998 זה עלה רק 140,000 שקל. אז אני אומר כאן דברים מאוד קשים. יחד עם זאת, חשוב לי גם, אתה יודע, אחד מהתפקידים של אותה רשות זה לראות מה קורה גם לדורות הבאים. ואם אנחנו רוצים לראות, אפשר לדורות הבאים, אז צריך לתת את זה בלי כסף. בסדר, הבנתי, אבל קודם כל, רשות מקרקעי ישראל, יש למדינה קרקעות. מישהו צריך לנהל את הקרקעות האלה, אז מה זה אומר? מה, אתה יודע, יש מלאי אדיר של קרקעות שנמצאות בבעלות המדינה. איזה גוף אתה מצפה שיטפל בזה? יש היום רשות תכנון שנמצאת בירושלים, יושב שם אדם מאוד יקר, שמבין את המקצוע מצוין. הוא בא גם מנושא המקרקעין וגם מנושא של תכנון ובנייה, וכמו שזה נמצא בכל העולם זה יכול להיות גם פה. אם הצורך שלנו, אם אנחנו צריכים 45,000 דירות בשנה, אז הצורך שלנו יגיד לנו גם איפה. ואל תשכח שעברנו את ה-7 לאוקטובר, לכן אני גם חריף בדעותיי. לא, איך זה מתקשר ל-7 באוקטובר? אני אסביר בדיוק. כי אם היינו עושים מעטפת סביב עזה, או היינו עושים היום מעטפת סביב קלקיליה וסביב טול כרם, והיינו מיישבים שם, מה שנקרא, על כל 250 מטר, חייל שמשתחרר מצה"ל, היה לנו גם קווי הגנה. אני לא רוצה להיכנס לאפקט הכלכלי שנמצא בעניין, יש בזה המון, ללא סוף. יש לי תוכנית סדורה, יש תוכנית מסודרת. העליתי אותה לא פעם ולא פעמיים. פשוט פוחדים מזה, זה משאב של כסף מטורף, שאף אחד מאיתנו כאזרח לא נהנה ממנו. אני אומר את זה בפה מלא. אף אחד לא יודע את הדוחות, איזה דוחות כספיים יש שם. זה ועדות שנמצאות בתוך ועדות. לא, אבל למה אתה אומר? תראה, אני חייב אני מביא את הדעה שלך, אבל קודם כל זה גוף שמבוקר על ידי מבקר המדינה. רואים את הדוחות. זה נכון, אפשר להתווכח על השאלה האם המדינה צריכה למכור את הקרקעות ולעשות מכרזים ולהשיג מחירי מקסימום, מה זה עושה למחירי הנדל"ן, כל ההשפעות האלה אפשר לדבר.
אבל לבוא ולהגיד שאף אחד לא יודע מה קורה שם, וכל, אתה יודע, בכל זאת, יש ביקורת על הגוף הזה. עוד פעם, אתה יודע מה, אם אתה אומר שיש ביקורת, אז אני איתך, יש ביקורת. אבל אתה יודע, שתמיד אנחנו מסתכלים על מבחן התוצאה. במבחן התוצאה, הדירות פה מתייקרות, אתה שומע את הקבלנים. הם נאנקים וזועקים תחת עול, שלא כל אחד יכול לקבל אותו. הבנקים מצד אחד לוחצים אותם, מצד שני באה מדינת ישראל. ישנו קבלן מאוד מפורסם היום בדרום, שבגלל מה שקרה ב7 לאוקטובר, הוא היה נאלץ להחזיר חטיבת קרקע לא קטנה. אבל מה שנקרא... כן, בסדר, אז איך המינהל קשור לזה? המינהל פשוט פרה לו ערבות. טוב. הוא אמר, לא עמדתי בהתחייבות שלי, מדברים פה על איזה 35 מיליון שקל. פה, אתה יודע, אנחנו מדברים בסכומים שאנחנו אפילו לא מבינים ולא מעכלים אותם. כן. לכן אני אומר, עבר הזמן של הדבר הזה, לטובת כולנו, עדיף שינוהל בצורה שונה ואחרת לגמרי. אוקיי, משה גרין, תודה.